רבי אלעזר איש ברטוטה אומר, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו, וכן בדוד הוא אומר, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. דוד אומר את המשפט הזה, באחרית ימיו. כשאדם צעיר, יש לו תחושה, לפעמים, יהיה לי עוד, יקנה עוד, יהיה לי... פתאום מבין, רגע, שום דבר לא שלי. אספר לכם סיפור. פעם, הלכתי לטבול באיזה מעיין פה, ואני מגיע למעיין, עובד שם איזה קרפדה, בפתח המעיין, עושה לי קווה קווה. אמרתי, מה היא אומרת לי? נסה להקשיב. אני רואה שהיא כאילו אומרת לי, מה אתה פולש פה למעיין שלי? אני, היא כאילו בת חודש, אני חושב, כמה כבר יכולה להיות? היא מרגישה שזו שאלה. חזרתי הביתה, אמרתי, אני מרגיש שהבית שלי, איזה בית שלי? לפניי, גר פה מישהו, אחריי, יגור מישהו אחר, אני חש כאילו זה שלי. זה הכל שלו. תמיד תרגיש שהכל שלו. כשזה שלו, אז זה הכי טוב. כשאתה נותן למישהו, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו.